ערב שבת קודש פרשס בוי ציבור חשוב ויקר העיתון החרדי הנפוץ ביותר בארצות הברית ערך סקר מדהים והבטיח פרס כספי מכובד למי שיהנה בהצלחה. השאלה שנשאלו הציבור, אם היו מאפשרים לך להרח בביתך לסעודת שבת, שלושה דמויות מעבר, את מי שתחפוץ? כולל אהבות הקדושים, אפילו דמויות מתקופת בריאת העולם, במי היית בוחר לארח אצלך בשולחן שבת? למערכת הגיעו רבבות רבבות תשובות. אחד אמר, אברהם אבינו, דוד המלך, משה רבינו. השני כתב שלושה אבות קדושים, אחד שלח מכתב, אבא ואימא שלי והרב מכיתה ח', היה מי ששלח לארח אצלי בבית, הגאון מווילנה, הבעל שם טוב, הרי הקדוש. הקיצה רבבות רבבות שולחים ואחד לא זכה. יום אחד ניגש עורך העיתון לרב דוד פיינשטיין הגדול, הבן של רב מוישה, מלבד גאונותו היה ציר המידות. רב שואל העורך של העיתון, במי אתם הייתם בוחרים? ורב דוד ענה במקום. התשובה הייתה פשוטה ומדהימה. אתם שואלים אותי מי הם אותם שלושה אורחים שהייתי בוחר להרח? השלושה הכי הכי רעבים שיש. מוריי ורבותיי, ציבור קדוש, תשובה כל כך פשוטה, למה אני לא חשבתי על זה? בגלל שחזקיהו יוסף חושב דבר ראשון, את מי? לי הכי כדאי. מי הכי יצליח להנות אותי? שלושה אבות, דוד, שאול ויונתן, אבא והרב שלי, אדם וחווה, אבל רב דוד ענה כמידות, דבר ראשון חושב, את מי אני יכול הכי להנות? למי אני יכול יותר לשמח? אם זה הנושא, אז לא אבות הקדושים, ולא דוד ושלמה, ולא הגאון והבעל שם טוב, אלא השלושה הכי נצרכים שיש. מוריי ורבותיי, הגיעה מכת חושך. מכה נורא. מהי המכה הגדולה הזאת? אומרת התורה הקדושה, לא ראו איש את אחיו. אדם שחי כל היום בתוך ההגה של עצמו, זה מכה בשבילו. בשביל לסובב אותו ובשביל כל העולם שסביבו. זה חושך, זה פינסטר. זה גוי, גוי מצרי. אבל יהודי, אומרת התורה הקדושה, ולכל בני ישראל היה אור. האור של השני זה האור בשבילי. מעשה מרגש ביותר. אהבת שלום 15, בני ברק, החצר המפורסמת,
החופה של רב פסרול, הרבי מוויז'ניץ, לפני תקופה, בסוף החופה, מבקש הרבי רב פסרול מהמחותן, נגמרת השמחה, אתם חוזרים הביתה, תרימו אליי טלפון. אילי גרבה, הרי המצווה טאנס, זה ארבע, ארבע ורבע לפנות בוקר, פרטוקס. כן, כן, אני יודע, ואף על פי כן, אני מבקש, תתקשר אליי. רב חצקל מגיע הביתה, ארבע ועשרה, מרים טלפון. האויזבוכר, בבית של הרבי מרים את השפופרת. הרבי נוטל נגל ועשר, מוידעני, ורב פסרול על הקו. איי, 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 תשמעו, תשמעו, שווה מיליון מזומן. הרבי על הקו. רב חצקל, מזל טוב. היית מרוצה מהחופה? עבד, בטח. מאוד מאוד. ברוך השם, בטח. ספר לי, איזה נכבדים באו לשמחה שלך? כל המחותונים הגיעו? האוכל היה משובח? הצ'ון? הוגש קר או רותח? היה יידיש חסנה? איך הייתה התזמורת? בסדר או קצת פרוה? רב חצקל עונה בקצרצרה, גוואלדיק היה. ורב סרול אמר פה, המנות הוגשו בזמן? ואיך הייתה מנה האחרונה? המלצרים תפקדו טוב? לאט לאט רב חצקל מרגיש משוחרר. פתח את הפה שלו והתחיל לספר חוויות. 18 דקות על הקו, 18 דקות. הרבי מאחל איחולים חמים, מזל טוב, והקו נותק. האויזבוכר, היינו כחולמים, ילמדנו רבינו על החוצפה שלי. אילי גרה במאי איי, הצ'ון, הקיגל, אמנות, חמות, קרות. הבחור חושב לעצמו כנראה, צ'ון טרוטח זה גימטרי הרזי אל המלאך. מחוטונים, מלצרים עם הכולל, זה 18 פעמים הוויה. איי, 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 שימו אותך נפשכם. נקשיב טוב, נצא מכאן גבירים. אומר לו רב סרול, תשמע היטב, תקשיב לכל מילה. המחיתן רב חצקל, התעלמן לפני שנתיים. היא שוכבת באר המנוחס. היום הוא גמר לחתן את הילד האחרון, העשירי כנאי נורא. כשחוזרים מכזאת שמחה, הזוג יושב, מכינים כוס קפה, על פי רוב הם חלבים, יושבים עם דמעות בעיניים, משוחחים על המשתתפים, על המנות, הבר, התזמורת, המחותונים. חצקל חוזר הביתה. הוא חוזר לארבע קירות משמימים עלין עלין. לבד, לבד. אתה חושב שהוא מסוגל להירדם?
אומר לו רב שריל, אני לא אתן לחץ כלכך להיכנס למיטה. אני אחלוק איתו את החוויות. זה חי פעמים הוויה. זה גימטריה רזי אל המלאך. 4:10 פרטוקס לפנות בוקר, 18 דקות על הקו. לא יראו איש הסוכיב, זה מקסחו אישך. אומר דידי שפולק עם ישראל, ולכל בני ישראל, אוי אויר אויר במושבו יישום. האור הגדול, להסתכל מה שקורה סביבי, לפרגן, לענות את השני. ועיקר הבנודום לחווי רוי, זה להשקיע בתוך המשכן פנימה. כאן המאבק הגדול, וכאן הניצחון הגדול. מה יסנו אירו? פלא ואפלה. סיפר בזריאל טאובר, מזכה רבים הגדול זיכרונו לברוכה, שעסק גם בהשראת השכינה בבוטי ישראל. מספר בזריאל, לפני שנים נכנסתי לקודש, לאילי גרבה בסלי מנתיבות קדוש השם, השבוע זה היורצייט דלת שבט. הבבא סאלי, שקדן עצום, פרוש מכל העולם הזה. מי שרק זכה לראות אותו, כל מילה מיותרת, הבבא סאלי הקדוש. רב עזריאל, נכנס לבקש ברכה, והנה, בקשה מפתיע. אתם יכולים לסעוד איתי יחד מחר? שואל הבבא סאלי את רב עזריאל. מחר בארוחת צהריים מבקש הצדיק, תבואו לסעוד איתי יחד. איי איי איי, שווה לשמוע, זה פילי פלויים. כמובן, בלילה לא נרדמתי, למוחרת אני בדרך לנתיבות, נכנסתי, אומרת הרבנית, הרב כבר מחכה לכם. נכנסתי לצדיק, מיד הרב קם, נוטל ידיים ומזמין אותי גם ליטול. איי רבי ישי, סיפור ציבור קדוש ויקר, אין הרבה סיפורים כאלה. הרבנית הצדקנית מגישה מנה ראשונה, מטבוחה, בקלואה, מאכלים, תבשלים מרוקאים, סחנה, מפרום. הבבא סאלי תואם, מתחיל להחמיא לה בערבית, והיא מחייכת, צוחקת. הצדיק תואם עוד תבשיל, מחמיא, היא מאושרת. המפליא ביותר, הוא אישית ביקש ממני שיבוא במיוחד לנתיבות לסעודה. ועכשיו אני שקוף אצלו, לא מתייחס אליי ולו במילה אחת, גורנישט. נגמרה מנה ראשונה, מנה שנייה, שבקיה, מחשיקוסה. ולאחר מכן מגישים לי את המנה האחרונה, מופלטה, עם ערק. הסעודה ארכה 60 דקות. אני שקוף וטועם ומחמין. הרבנית לוגמת בענה כל מילת פרגון, והכל בערבית.
אין מילה אחת של דברי תורה. נגמרה הסעודה, מים אחרונים, ברכת המזון, והרב נפרד ממני לשלום. בדרך הזו אני לא מבין, אני מתייגע, לא מבין מה הפתרון לחידה, למה הרב קרא לי, בשביל מה? עד שנפל לי האסימון, אותו קדוש ופרוש רצה להנחיל לי, שאנחיל לאחרים, גם אם אתה בעל יקר, עסוק בדברים רוחניים, שקוע בתורה הקדושה, מטפס גבוה בעבודת השם יתברך, תזכור, לשלמות הבית עלינו להשקיע, בלעודד, בלהחמיא, בדברים שמעניינים את הרבנית, לא מה שמעניין אותך. בשביל זה אותו קדוש השם בזבז 60 דקות יקרות. קל וחומר בבנוי של קל וחומר, עלינו להיזהר לא להיכשל ולהיות כפוי טובה. זה הפרשה שלנו. לא ראוי שאת אחיו, זה המכת חושך של הגויים. אבל הייתי שמן שיהודי יקר, לכל בני ישראל, היעור, היעור במושבותם, שיהיה לכולנו אגות נרב שבס קוידש, שבת, שלום מבורך מתוך שמחה, נחת בלי שום שר ועגמת נפש, שלום, שלום.